יש עכשיו לעבור אל המרצה הראשון, שהוא איש אוניברסיטת בר אילן, אבל הוא מדבר אלינו היום בשעה הזאת ממקסיקו. רעייתו מכהנת כשגרירה במקסיקו, והוא נענה להשתתף יחד איתנו. פרופסור מוטי נייגר הוא חוקר בבית הספר לתקשורת באוניברסיטת בר אילן, ומשמש כראש התוכנית ללימודי התואר השני. תחומי התמחותו כוללים חקר העיתונות בעידן דיגיטלי, תקשורת בזמן קונפליקט, תרבות פופולרית וחקר מתווכי התרבות. בין הפרויקטים שהוא היה מעורב ושותף בשנים האחרונות, ניתן למנות את רשתות ההנצחה, זיכרון השואה בעידן המדיה החברתית, והפרויקט השני, העיתונות ואתגר הזמן. פרופסור נייגר ידבר על הנושא התקשורת וההתייצבות מאחורי הדגל. בבקשה. כפי שאמרת, שמעון יקר, אני מדבר אליכם ממקסיקו, ואני שמח להשתתף בכנס החשוב הזה. תודה על ההזמנה. מבקרת כאן עכשיו, השיר הזה שהשמעת קודם, מבקרת כאן משלחת של משפחות של חטופים, נמצאת כאן במקסיקו, מנסים לעורר את הקול הבינלאומי, לגייס אותו. השגרירות כמובן כאן מעורבת מאוד, פגשנו אותם אתמול וגם היום, פרויקט חשוב מאוד. אני, שקף הפתיחה שלי הוא שקף עם הקשת בענן שהופיע היום בארץ. החלפתי את ממש לפני דקות אחדות, החלפתי את שקף הפתיחה שלי, ושמתי את שקף הפתיחה הזה, צילום של פרופסור אלון קורנגרין, של הקשת שמופיעה מעל בר אילן, שנותנת לנו, בניין מדעי המוח למי שמכיר, שנותנת לנו תקווה. זה היה השקף המקורי, אגב, של ההרצאה. אנחנו נדבר על זה, על התקשורת ועל ההתייצבות מאחורי הדגל, על המקום של התקשורת בימים הללו. ואנחנו, מה שאנחנו מבינים, אנחנו רואים איך המדיה מתגייסת בדרכה למאבק, למאבק שכולנו נמצאים בו, כל אחד במקומו, ובעצם הופקעו השידורים הרגילים. זה נשמע לנו נורא רגיל ונורא, אולי נורא טבעי שיופקעו השידורים, ויש כבר אנשים ששאלו אותי, מתי כבר נחזור ללוח שידורים רגיל? כנראה זה לא הזמן הזה. ואנחנו במתכונת שידורים מיוחדת של פנים פתוחים, שיש בהם כבר כמה תוכניות אחרות, אפילו קצת תוכניות בידור, מתחילות להופיע, אבל בעיקרון מדובר כאן על רצף של שידורים שהוא כולו מופקע לטובת המאבק ולטובת לספר לנו ולחבר את כולנו. ותכף נדבר על כל ההיבטים של השידור הזה. אפילו הפרסומות, כולן שייכות, מתכתבות או מדברות עם מה שקורה בשטח. צריך להגיד, התקשורת כולה פועלת, הם באמת פועלים באופן, עם האולפנים הפתוחים האלו, זה ממש לא פשוט מבחינה הפקתית, מבחינת האנרגיות שצריך לייצר, ומבחינת האומץ שנדרש כדי להיכנס גם לאזורים מסוכנים, לעמוד בחזית הזו, ולספר ולדווח לנו על כל הדברים שקורים, בזמן אמת, לספק לנו מידע, לספק לנו פרשנות, לספק לנו עובדות שיתנו לנו ודאות בעת שאין לנו הרבה ודאות כזו. ואני רוצה באמת להתחיל ולהגיד שצריך לשבח את התקשורת הישראלית. כמובן יש ביקורת כזו, ביקורת אחרת, כל אחד יהיה לו את הדברים שלו, אבל באופן עקרוני התקשורת בישראל פועלת בצורה מרשימה מאוד,
ומייצרת לנו מארג של שידורים שיש בתוכו הרבה מאוד מרכיבים שנעמוד על חלקם בהרצאה הקצרה הזו. להרצאה קראתי התכנסות מסביב לדגל, זה אפקט שאנחנו מכירים ממלחמות קודמות, מאירועים ברחבי העולם. ההתכנסות הזו היא פיזית גם סביב הדגל, אנחנו רואים את דגל ישראל מתנופף באולפנים, בלוגויים של התחנות השונות, של הערוצים השונים, לכל אחד יש את הסלוגן שלו, חזקים ביחד, ביחד ננצח, בעזרת יחד ננצח, וכן הלאה, כל הדברים האלו, אבל כל אחד יש לו את הסלוגן שלו, אבל הדגל נוכח, וזה דגל שהוא גם סמלי וגם נוכח פיזית באולפנים. זה אפקט שאנחנו מכירים, שנקרא Rally Around the Flag, שבזמן מלחמה, לפחות בשלבים הראשונים של המלחמה, כולם מתאחדים סביב הדגל וסביב המטרה המאחדת הזאת, והכנס הזה עוסק באחדות ישראל, והאחדות הזאת ניכרת. כמובן שיש גם, ככל שחולף הזמן, מתחילים גם קולות של ביקורת, אבל האפקט הכללי הוא אפקט של Rally Around the Flag, של ההתכנסות הזו הפיזית והמטאפורית מסביב לדגל. וזה מה שאנחנו שוב מכירים מקונפליקטים אחרים, זה שבעצם עיתונאי שמחסה קונפליקט שהמדינה שלו שייכת אליו, נמצא באיזשהו מאבק, איזשהו קונפליקט פנימי, כי בעצם יש לו זהות מקצועית וזהות לאומית, וכביכול הזהויות הללו מתנגשות. הזהות המקצועית שלו אומרת לו לספר סיפור ככל שניתן, שהדברים יהיו ניטרליים, מאוזנים, עובדתיים, פעם קראו לזה אובייקטיבי, היום כבר אף אחד לא קורא לזה אובייקטיבי, בעצם שיהיה איזשהו שידור שיציג את הדברים באופן הוגן, ואילו הזהות הלאומית שלו אומרת, אני לא רוצה לספר לכם את הסיפורים בצורה מלאה, להביא את כל הצדדים, אני רוצה לספר לכם את הסיפור בנקודת המבט הפטריוטית, שיביא את נקודת המבט של הקהילה הלאומית, עם הסולידריות לקהילה, לא בצורה ניטרלית. וההתנגשות הזו, מה שאנחנו מכירים מקונפליקטים קודמים, זה שבדרך כלל, ורואים את זה גם מאוד בולט עכשיו, לפחות בשלבים הראשונים של המלחמה, הזהות הלאומית גוברת על כל זהות, על הזהות המקצועית, ואחר כך יש גם, ככל שחולף הזמן, הזהות המקצועית גם היא באה לידי ביטוי, ומאזנים בין הזהויות הללו בזמן קונפליקט. אולי עטיף לתאר את זה, דני קושמרו, אני לא אשמע, יש פה איזה קטע וידאו קצר, נראה אם זה יעבוד, אבל זה משהו. כך אמר דני קושמרו, עם ישראל חי וימשיך לחיות גם אחרי הזוועה הזאת, אנחנו חזקים והרוח הישראלית תנצח את הנאצים האלה. תכף אולי גם נגיד משהו על ההשוואות האלו לנאצים. בכל מקרה, גם אם לא שמעתם, מה שכתוב פה בצד זה מה שהם הרעים, אנחנו הטוב, ככה התקשורת מתייחסת וזה ברור לחלוטין, את ההתגייסות הזו. בדקות הבודדות שיש לי כאן להרצאה הקצרה הזאת, אני רוצה לדבר על הפונקציות והדיספונקציות של התקשורת בזמן מלחמה. לתקשורת יש פונקציות שונות, אנחנו מכירים אותן, לדווח, לספק פרשנות, לתווך בין גופים שונים. אני רוצה להתייחס לשתי פונקציות מרכזיות של התקשורת בזמן מלחמה, וזה הגיוס החברתי והעלאת המורל הלאומי, כי בזה עוסק הכנס שלנו באחדות. אפשר כמובן לדבר גם על הפונקציות האחרות,
אבל אתם רואים לפניכם רצף, נכון? אנחנו פותחים את הטלוויזיה ויש רצף שידורים של 24/7 ארוך, אחד ארוך ובלתי נגמר. בתוך הרצף הזה אנחנו יכולים לזהות הרבה מאוד פונקציות של התקשורת, לספק לנו התראות והרגעות, עברת מידע מין, הפרחת פייק ניוס, הענקת מסגרות תורשניות לדברים, כל הדברים האלו, תיווך בין הקהל למוסדות, תיווך בין הארגונים במוסדות לבין עצמם. אני אתרכז בדברים שקשורים דווקא לגיוס החברתי ולמורל הלאומי, ולהדגיש אותם חלק מהפונקציות של התקשורת בעת הזו זה גם לייצר את הגיוס ואת הלכידות החברתית, והתקשורת עושה את זה מאוד, בצורה מאוד בולטת, בין היתר בסיפורי הגבורה שהיא מביאה של האנשים, של הגיבורים שלנו, ממשדה הקרב, שמביאים את בני המשפחה לספר עליהם, שמספרים את הסיפורים שלהם ונותנים להם מקום, ודרך זה כל העם מתחבר. זה חלק מהפונקציות של תקשורת בזמן מלחמה. אנחנו רואים בהקשרים האלו, אגב, זרימה, רקטור הזכיר את הרשתות החברתיות, אנחנו רואים את הזרימה הזאת בין הרשתות החברתיות לבין התקשורת המיינסטרים, הסיפורים שעולים מהרשתות החברתיות, אחר כך עולים גם בתקשורת המיינסטרים, ואחר כך גם בתקשורת המיינסטרים, סיפורים עוברים לרשתות החברתיות, ויש את הזרימה הזאת בסיפורים הללו שזוכים לתפוצה רבה. יש הרבה מאוד עיסוק בתרומות והתנדבות, בדברים שאנשים עושים בעת הזאת, על האופן שבו אנשים תורמים מזמנם, ממרצם, מכישוריהם בזמן הזה, וגם כלי התקשורת עצמם יצרו קמפיינים של גיוס המונים, של כסף ושל מתנדבים, והם מודיעים לנו על קווים חמים שבהם אפשר להתנדב, שדרכם אפשר להגיע. אנחנו מתחברים לזיכרון המשותף, לזיכרון הקולקטיבי המשותף, הזכרנו את זה בסיפורים של הגיבורים ושל החיילים ושל הנרצחים, וזה חלק מהעניין שאנחנו גם זוכרים ביחד, וזה בניית הזיכרון המשותף לעבר, ויחד עם זאת גם עיסוק, וזה גם חלק ממה שמחבר אותנו באג'נדה המשותפת שיש לנו להחזיר את השבועים הביתה, וזה גם מחויבות לעתיד. אנחנו חלק מזיכרון, זה לא רק מה היה בעבר, אלא גם מה אנחנו צריכים לעשות בעתיד. יש עיסוק מאוד רב בשאלות של הסברה ולגיטימציה, בהקשרים הללו אנחנו רואים גם הרשתות עצמם, ראינו מה N12 עשו, יצרו ממש אתר שיש בו חומרים שאפשר לשתף, ראינו גם את זה במקומות אחרים, הם עוסקים הרבה באיך אנחנו נראים בעולם ואיך אפשר לשפר את זה, ויש הרבה מאוד עיסוק בכל החמלים שעוסקים בהסברה ובלגיטימציה, ובזאת התקשורת נרתמת לעיסוק הזה. חיזוק רוח הלוחמים, רוח הקרב, סיפורי הגבורה מהשטח שאנחנו שומעים, ואנחנו רואים את הדברים הללו ברעיונות שעושים עם מפקדים, זה רעיון מאתמול עם קצין שריון, עם קצין שריון ראשי על הפעולה של אנשיו. יש גם סיפורים שהם אפילו מעט, אפשר לומר, גם נותנים לנו קצת אתנחתה של בידור, הלוחמים שמעלים סרטונים מהשטח ומעלים את המורל של החיילים בשטח, אבל גם מעלים את המורל שלנו
של אלו שלא נמצאים בפנים. כמובן, ואנחנו נמצאים, רואים את הדברים האלו, ומביאים לנו גם סיפורים כאלו, סיפורים מרגשים, סיפורים של תקווה מתוך הדברים, בונים לנו גיבורים וגיבורות גם בעורף, לא רק זה, וזה גם חלק מהעניין, כולנו מכירים את רחל והעוגיות שלה, נכון? זה חלק מהאופן שבו התקשורת עובדת. אני יודע שלצפות בתקשורת היום זה גם אצל רבים מעורר חרדה, אז אני ממליץ לכל אחד ללמוד את הגבולות של עצמו ולדעת כמה הוא מינון. יש המלצה של משרד הבריאות מהצפה של חדשות, אז אני מצטרף להמלצה הזאת. צריך כל אחד לשמוע את המינון שלו. זהו, בתקווה לשמוע בשורות טובות, ואנחנו נשמע בשורות טובות במהרה בימינו, עם ישראל חי. תודה רבה. תודה רבה לך, פרופסור נייגר.